שלום לכולכם. לא מעט אנשים ביקשו סרטון, אז אני מניח שזה פותר את הבעיה הזאת, אבל מתחיל בעיה אחרת, כאילו, בשביל חלקכם. ההייטרים לא יסבלו ממנה, להפך, היא תשמח אותם. אז כן, סביר להניח ששמתם לב מה הכותרת כשנכנסתם, אז זה לא עומדת להיות הפתעה ממש בשבילכם. אז אני פשוט אסביר למה? בעיקרון, שמתם לב שאפילו שזה חופש גדול, לא יצא לי יותר מדי להעלות סרטונים, ונתתי כבר את הסיבות בעבר. מה שכן, הסיבות לא פותרות את הבעיה שאני לא מעלה יותר מדי תוכן לערוץ. בנוסף לזה, התוכנית לימודים בבית ספר שלי, לשכבה שאני נמצא בה, לא כל כך חכמה, מה שאומר שכיתה י' ב', שזו הכיתה שאני עונה עליה, תהיה אפילו יותר קשה ועמוסה מאשר מה שכיתה י' א' הייתה. אז זה לא עושה יותר מדי חיים קלים בעניין של הערוץ גם. עוד דבר זה שהמון אנשים מגיבים כאילו שאני המון שנים ביוטיוב ורק 20,000 סאבים וזה כלום. אז אי אפשר להתחמק מהאמת שבטענות האלה, אפילו שלרוב אני לא מסכים איתם. יש בזה קצת אמת. אני לא רוצה שאתם תתבאסו יותר מדי, אבל כן, זה זמן לפרוש, כאילו. אין מה לעשות, אני צריך להמשיך הלאה בחיים בשלב מסוים, זה חייב לקרות מתישהו. לצערי, זה קורה עכשיו. אני רק רוצה שתדעו שבאמת אתם קהל נהדר, אתם באמת אנשים נהדרים, היה לי נורא כיף לספק לכם תוכן, היה עוד יותר כיף לראות את כל האהבה שאתם יכולים לתת, אפילו שזה רק דרך המסך וזה לא כאילו, לא יצא לי ממש לפגוש צופים במציאות, שיש לזה גם חסרונות וגם יתרונות, אבל באמת כל האהבה שנתתם, אני מודה לכם על זה מאוד. ואני באמת מקווה שאף אחד לא ייקח את זה יותר מדי קשה, לא נראה לי שמישהו יעשה את זה. ואם יש משהו אחרון שאני רוצה להגיד לכם לפני שסרטון נגמר, ככה לסיום. April Fool! דבר ראשון, אם לא ראיתם את זה בא, אז בעיה שלכם, אוקיי? זה לא אשמתי. אם ראיתם את זה בא, אז כל הכבוד. אם אני מצטער אם מישהו פה עכשיו ייכעס עליי או משהו כזה, וזה אני חושב שאלה יהיו בעיקר ההייטרים, אבל כעיקרון אני לא פורש ולא נעליים, והעניין הוא שהרבה מכם ישאלו את עצמם, איך לעזאזל אני עושה פרנק של 1 באפריל בפאקינג אוגוסט. אז דבר ראשון, אם הייתי עושה את זה באפריל, זה לא היה מפתיע אף אחד, ופה אני חושב שאולי לפחות בן אדם אחד הופתע. זה אחד. דבר שני, כולם מכירים את האמרה המפורסמת, It's always April 1st somewhere.